ערב טוב לך. ערב טוב. בואו נתחיל רגע במה שאומרות המשפחות השכולות. יצאנו מאוכזבות, בצדק? תראה, אני פגשתי את המשפחות השכולות אתמול, ערכתי אותם בלשכתי, והנושא הזה הוא מאוד כואב. כואב להם בוודאי, כואב לכולנו, אבל צריך לעשות הפרדה בין הסוגיה עם טורקיה, ההסכם, לבין סוגיית ההחזרה של הבנים. הסיכוי להחזיר את הבנים דרך טורקיה או באמצעות טורקיה הוא לצערי קטן מאוד. קטן עם הסכם וקטן בלי הסכם. אבל אין אומרות שראש הממשלה נתניהו הבטיח להם במפורש שלא יהיה הסכם בעניין עזה עם אף אחד, עם טורקיה או עם אחרים, בלי שיהיה pre-condition, כלומר התניה מוקדמת, תנאי הכרחי שהגופות יחזרו. אני חושב שהמנוף האמיתי, הכי אפקטיבי שאני מכיר שיש למדינה כלשהי על החמאס בעזה בימים האלה, זו מצרים. היא המדינה שמחזיקה מנופים, קודם כל בגין העובדה שהיא יושבת מדרום לחמאס, מדרום לעזה. אין לחמאס יכולת לצאת דרך ישראל, אין יכולת לצאת דרך הים. היכולת היחידה היא דרך מצרים, ולמצרים יש מנופים חזקים מאוד. היא גם הגדירה את החמאס כארגון טרור, מה שמסבך מאוד את חייהם של אנשי החמאס בעזה. ולכן נדמה לי שהדרג המדיני, הדרג הביטחוני בישראל, את המאמצים העיקריים, אני מניח שהוא משקיע אל מול הזירה הזו, הזירה המצרית, כדי להחזיר את הבנים הביתה. אז אני מבין מדבריך שלמרות הטענות של המשפחות השכולות שנתניהו הבטיח להם ולא עומד בדיבורו, אתה היית מצביע בעד ההסכם. אני חושב שההסכם הזה כבר מתבשל שנים רבות, כמעט 5 שנים מאז שהתחילו. צריך לזכור שבתקופה הזו במקביל, או בצד ההסכם הזה, התרחשה כאן רעידת אדמה באזור שלנו, שהשפיעה לא מעט על הרצון של טורקיה, או ליתר דיוק על האינטרסים של טורקיה, להיכנס למשא ומתן יותר מואץ עם ישראל, כדי להגיע להסכם. זה מפגש אינטרסים גם של ישראל, גם של טורקיה. מבחינת ישראל כמובן העובדה שאנחנו רואים את המציאות שבה איראן מחזקת את הציר שלה, בניגוד למה שחשבנו בעבר, שהציר הזה מתמוטט, הציר איראן, עיראק, סוריה, לבנון. פתאום אנחנו רואים שבשנתיים האחרונות הציר הזה מתחזק. חלק מזה בגין העובדה שהמדינות המערביות, ארצות הברית, אירופה וכמובן גם רוסיה, הפכו את איראן מהבעיה של המזרח התיכון לפתרון של המזרח התיכון. זה כמובן לצנינים בעיני ישראל, אבל זה גם לצנינים בעיני מצרים, בעיני סעודיה, אבל גם לצנינים בעיני טורקיה. ופה מפגש האינטרסים בין ישראל לבין טורקיה כדי לזרז את ההסכם הזה. בוא נדבר תכף על האינטרסים, אבל אני רוצה אותך עוד שאלה. הרי טורקיה כרגע במצב מוחלש ביותר, לא קיבלו אותה לאיחוד האירופי. היא הייתה מסוכסכת עד אתמול שהתנצלה בפני פוטין, הייתה מסוכסכת עם רוסיה, היא במערכת יחסים מאוד קשה עם מצרים לערב הסעודית, וכמובן גם איתנו. אז אולי נתנו להם את זה בזול מדי. ההסכם הזה התבשל שנים, המעמד של טורקיה עלה וירד לאורך השנים האלה, אבל בל נקל ראש. טורקיה היא מעצמה אזורית, היא אחת מ4 המעצמות המוסלמיות באזור שלנו. יש 2 שהן לא ערביות, שזה איראן וטורקיה, ו2 שהן ערביות, סעודיה ומצרים. יחסית עם מצרים וסעודיה יש מפגש אינטרסים כבר הרבה מאוד שנים, התחזק מאוד מאז שאיראן התחזקה, ועם טורקיה המפגש הזה הביא והניב את ההסכם הזה. אני חושב שטוב עשה ראש הממשלה, טוב עשו השרים המעורבים שקידמו את ההסכם הזה. אני לא מצליח להבין. כולל תשלום על מעשי הטרור שלהם. שמע, הם באו לביתנו, הם רצו, כאילו באו לגנוב בביתנו ואנחנו משלמים להם פיצויים. תראה דן, אני נער הייתי וגם זקנתי, אני ראיתי כבר כמה מיליוני שקלים. מדינת ישראל שילמה פיצויים כתוצאה מפסיקות בית משפט לאנשים שהיו מעורבים בפיגועים כנגד ישראל, ובאש שחיילים, שוטרים השיבו, נפגעו פלסטינים, שבאמצעות בתי המשפט הצליחו לקבל לא מעט כסף ממדינת ישראל. לכן אני חושב שכסף בסוגיה הזו צריך להפריד רגע את העלבון מהתכלית, ואני יודע שקשה לכולנו לראות שמדינת ישראל משלמת 21 מיליון שקל, דולר, פיצויים לטורקים באמצעות קרן,
אבל אני חושב שהאינטרסים הישראלים חזקים מהעלבון שאנחנו חשים מזה. ואיך אתה מסביר לעצמך את ההתנגדות של אביגדור ליברמן, של נפתלי בנט, של איילת שקד, ואולי גם של אחד או שניים משרי הליכוד? זה פופוליזם? לדעתי השרים שמתנגדים, שציינת, גם אם הטורקים היו מתחייבים לשיר את התקווה כחלק מההסכם, הם היו מתנגדים. מדובר פה במנהיגות עסקנית ולא מנהיגות מדינית, ואני חושב שטוב יעשו אם יתעשתו ויתמכו בהסכם הזה. הם יודעים, כמו שאתה יודע, כמו שאני יודע, בוודאי השרים האחרים בממשלה מבינים היטב, זהו הסכם שיש בו הזדמנות אסטרטגית למדינת ישראל.